התשובה היא א', לא, משום שעבר זמן רב מאז שהייתי שופט עד שהייתי יושב ראש ועדת שחרורים, והתשובה היותר משמחת היא שאני כבר שנתיים לא יושב ראש ועדת שחרורים. לא מישהו שאני שלחתי לכלא, אבל זה מאוד דומה. העניין הוא שכשאתה מגיע לוועדת שחרורים כמו שצריך, ליושב ראש ועדת שחרורים, כמו שנכון בעיניי, אני חושב שאתה מגיע, אני הגעתי יותר מבוגר, יותר רחום, יש יתרון בוועדת שחרורים, כי אתה יודע להסתכל כבר מה קרה מאז שאדם נשפט עד עכשיו. לפעמים זה יכול להיות 10 שנים, 15 שנה, או יותר. ואז אתה יודע מהו היום. אתה יכול להתעלם למעשה כמעט לחלוטין ממה הוא עשה. אתה לא מתעלם מבחינת החוק, אבל אתה יכול לראות היום אם האדם הזה מסוכן לחברה, לא מסוכן לחברה. ולכן זה סוג אחר לחלוטין של דיון מאשר להיות שופט ולשלוח מישהו לבית סוהר. כן, וזה גם, זה קצת היה תיקון שלי. כי לשלוח אלפי אנשים לבית סוהר בחיים שלי, זה קרמה לא פשוטה. ולהגיע בסופו של דבר למצב שבו אני יכול להסתכל קדימה על העתיד שלהם, ולמי שמגיע כמובן, או מי שבאמת לא מסוכן, לאפשר לו את השיקום ואת היציאה החוצה וחזרה לחברה, זה היה חלק מרפא בתוך התהליך הזה בשבילי. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט כסף טוב, שיחות עם יזמים ועסקים המשנים את העולם. העסקים בעולם החדש פועלים בצורה שונה. הם מגדירים מחדש את כללי המשחק. הם מונעים מתוך תשוקה, להט וייעוד גבוה. על כל אלו ועוד תוכלו לשמוע כאן בפודקאסט כסף טוב, שבו ערן שטרן מראיין את האנשים שמפתחים עסקים שעושים טוב בעולם. עכשיו הגיע הזמן שאנחנו נעצור רגע לשנייה, נשחרר רגע את כל הטייטלים האלה ונתחיל לדבר על החיים. כשאני מסתכל היום קדימה ולא אל העבר, ואני מצליח לשחרר את כל האגו הגדול שיש בחלק מהדברים האלה, אני חושב שההגדרה הכי טובה שאני יכול להגדיר את עצמי זה תלמיד ומורה למודעות. כל השאר היו אבני דרך, אני לא מתעלם מהן, אבל אין באף אחד מן התפקידים האלה כדי לפתור שום דבר מתוך החיים שלי היום. יש בהם איזו התנסות, יש בהם אולי ניסיון חיים, אני ארשה לעצמי להגיד גם חוכמה, אלא שכרגע בחיי היומיום, כשאני מסתכל מההווה אל העתיד,
האחריות שלי זה דווקא לשחרר את כל הדברים האלה. בשביל ליצור לעצמי עתיד רצוי, לי וגם לתלמידים שלי ולאנשים שאני מדבר איתם, אני צריך לשחרר רגע את העבר, את האחיזה בו. וזה, מבחינת האגו זה מפתה מאוד. אתה יודע, יש לך כאלה תארים, אתה יכול להגיד, וואלה, למה לעזוב? זה נותן לך, פותח דלתות, זה נחמד, זה נעים. אבל שום דבר אמיתי לא יוצא אם אתה נאחז בתארים האלה. ויש הבדל גדול מאוד בין להיות בתארים, לבין לעשות את התפקידים, שזה חלק חשוב. כמו שאנחנו מבינים שיש הבדל גדול מאוד בין להיקרא ראש ממשלה, לבין להיות ראש ממשלה. בין להיבחר לראשות הממשלה, לבין להיות ראש ממשלה ראוי. וזה אני אומר להבדיל, אני לא שם בכלל, אבל יש משהו בזה שהיכולת הזאת להבין שהדברים שעשיתי זה היה הקרמה שלי, זה דרך חיי. חלק מזה אני בעצם מאושר על כל מה שעברתי בחיים האלה. אבל כרגע כשאתה מדבר איתי בנקודת הזמן הזאת, התפקיד שלנו זה לראות איך אנחנו יוצרים עתיד רצוי. לך, לי, לתלמידים שלנו, לכל האנשים סביבנו ואולי גם לעולם כולו. זה שאלה קצרה עם תשובה ארוכה. קודם כל נאמר כך, אני חושב שלא הייתי שופט קונבנציונלי אף פעם. וגם גדלתי במשפחה דתית, וגם השאלה של המורכבות של האלוהים, של העולם, של תקרא לזה מודעות, תודעה, אני לא אוהב את המילה רוחניות כל כך, אבל ליוותה אותי כל חיי. תמיד צניתי, גם כשהייתי עורך דין, ואחר כך גם כשהייתי שופט, את השופטים שכותבים, הייתי זב דם, אך מה אעשה שמצוות הדין חזקה עליי. שזה אומר, אני מרגיש שאני עושה עוול, אבל החוק אומר לי ככה, ואני עושה את זה. יש קונפליקט בין הרגש לבין ההיגיון. והנשיא ברק, נשיא בית המשפט העליון, כתב פעם בספר שלו, שכאשר יש קונפליקט בין הרגש לבין ההיגיון, ראוי שהשופט ישליט את ההיגיון על הרגש. ובמאמר שאני כתבתי, לפני הרבה שנים כבר, ציטטתי את פיטר סנג'י שאמר שמי שבוחר ללכת רק עם הרגש או רק עם ההיגיון, דומה למי שבוחר ללכת רק על רגל אחת או לראות רק בעין אחת. ולכן כל חיי השתדלתי, ואני חושב שגם הרבה הצלחתי, לא להחליט שום דבר שאני לא שלם איתו גם מבחינה רגשית. זה לא היה פשוט. לפעמים הייתי צריך למצוא פיתולים משפטיים כאלה ואחרים, אבל ככה אני נהגתי, ואני מניח גם שטעיתי, כי אתה יודע, תשאל שופט ויגיד לך שהוא אף פעם לא טעה, אבל הסטטיסטיקה מדברת היום על 20% טעויות של שופטים בערך, שזה המון. אני מניח שטעיתי גם, רק אני יודע שהייתי שלם עם ההחלטות האלה. אתן לך סיפור ככה, הייתי שופט מאוד צעיר, התמניתי אז הייתי הכי צעיר בארץ, הייתי בן 34, אחר כך כבר מינו יותר צעירים. ואני חושב, אולי הייתי חודשיים בתפקיד, הביאו לי אדם ישיש, אב ל-12 ילדים, שהייתה לו עז בחצר, ושהוא איחר בהגשת דוח למס הכנסה. עבירה חמורה ביותר. המצחיק הוא היה שזה היה פקידים של ברית פיקוח שיחרו להגיש את כל הדוחות של כל החקלאים בדרום, ופתאום היה איזה 1,000 נאשמים שם. הבעיה הייתה שהיה לו מאסר על תנאי שהוא ערך, ולפי החוק הייתי חייב להפעיל את מאסר על תנאי. ואני זוכר שהלכתי הביתה, אמרתי לעצמי, או שאני עוזב את התפקיד עכשיו,
או שאני מוצא פתרון אחר, כי אני לא אכניס אותו לבית סוהר. ומצאתי פתרון משפטי, יש מי שיחשוב שהוא דחוק, אבל מה שקרה אחר כך, שופטים רבים ימצאו את זה גם, את הדרך הזאת, את הגישה הזאת, וכן, הייתי בגדול, הייתי הולך עם מה שאני מרגיש וחושב, זאת אומרת, חשבתי שצריך להיות פתרון הוליסטי של רגש ומחשבה, ולכן אני מאמין, או אוהב להאמין, שזה היה יותר מודע מההתחלה. יחד עם זה, החלטות של שופט הן לפעמים אכזריות מאוד. זה להסתכל למישהו בעיניים ולכתוב מספר, והמיש הזה הולך לכך וכך שנים בכלא, כתבת 6 שנים. למה לא 5 שנים ועוד חודש, ועוד חודשיים? למה לא 6 שנים פחות שבוע, כי זה מספר עגול? והאיש הזה 6 שנים יושב בכלא ומדבר על אמו של השופט כל בוקר. זה מקום לא פשוט, מקום גם אכזר, יש בו אכזריות. ואני מאמין שהחיים לקחו אותי לשם כחלק מהשיעור שהייתי צריך ללמוד אותו. כן. א', אני חושב שהכל מתקשר. כמו שסטיב ג'ובס אמר, connecting the dots, אתה מסתכל אחורה, אתה אומר איך הכל בעצם קשור. אני חושב שראיתי המון סבל בעולם. צריך להבין שאנשים שאני שופט אותם, חלקם הגדול עבריינים קשים, אבל כמעט כולם יש להם איזשהו סוג של שריטה כזאת או אחרת, איזו מחלה כזאת או אחרת, נפשית. חלק מוגדרת, חלק לא מוגדרת, אבל חלק גדול, ודאי, והקורבנות מגיעים, ואתה פוסק כך או פוסק הפוך, או שאתה רואה מוות, דיברנו על מוות קודם לפני העיניים, כן, ותיקים של גרימת מוות בהתרשלות, או בתיקים של חקירת סיבות מוות, שזה עולם בפני עצמו. המצחיק הוא שהיום אני לא מסוגל לראות סרטים שרוצחים בהם, הורגים בהם וכל הסיפור. נוצר, כן, אני אומר להם, תעזבו אותי מהשטויות האלה, לא רוצה לראות. וכן, אני חושב שלהיות שם ולחוות מה זה אומר, וכן ליצור סוג של הגנה, אבל בגדול להיות פתוח, להשתדל להיות פתוח ואנושי כל הזמן הזה, נתן לי כלי, נתן לי צידה לדרך, לדרך הזאת שאני הולך בה היום. כי בסוף, כמו שאמר המורה שלי וירש, go and find the light, return to hell. ככל שאנחנו מעיזים ללכת יותר לגיהינום שבנו, נוכל גם לראות את האור יותר ברור ויותר חזק. כן. הייעוד האישי שלי הוא להכשיר את מנהיגי העתיד של העולם ולסייע לכל מי שאני יכול להבהיר ולמקד את הייעוד שלו עצמו. לשם כך אני הקמתי בית ספר להכשרת מנהיגי עתיד, אקדמיה, שהיא כרגע פועלת במדרשת רובין, ויש בהולנד, יחד עם הנסיכה ההולנדית, התחלנו להקים גם מרכז. בחודש פברואר יש לנו שם גם כן קורס, ובווייטנאם התחלתי לעשות תהליכים מאוד מעניינים, שאין לי מושג איך הגעתי לשם. אני יכול להסביר איך הגעתי לשם, אבל העניין בסוף, כשנדרים על ייעוד, זה כשאני יודע מה הייעוד שלי, אני פשוט פתוח. ואז, כמו שספר התאו אומר, שהחכם עובד באפס מאמץ. 1,000 דברים עולים ונופלים ולא יש סבלנות לכולם, כיוון שאינו תובע זכות לעצמו, אי אפשר לקחת ממנו דבר. אז היכולת הזאת להיות שם במקום פתוח, ולראות איפה אני יוצר את המסה הקריטית, זה מה שאני עושה, ואז העתיד בעצם מגיע אליי. אם אני בעניין הזה, נגיד עוד משהו שאמר הרב קוק, שזה בעיניי מאוד מאוד חשוב. אומר הרב קוק ככה, בכל עת שהלאות הרוחנית מעיקה,
זאת אומרת, אדם מרגיש שהוא לא יכול ליצור, שיש לו לאות רוחנית. אין זאת אלא מפני שחושב שהיצירה עמל היא. ברגע שאתה חושב שהיצירה היא עמל, אתה עובד בעבודה, מלשון עבדות, אתה לא באמת יוצר. והעתיד הרצוי שאני רואה, זה שכל מיני אדם יהיו יוצרים ולא עובדים. כן. אתה חופר נגד עצמך בעצם. אתה עובד נגד עצמך, אתה משקיע, אתה מזיע. ותמיד שאלתי את עצמי איך זה עולה בקנה אחד עם מה שאבא שלי אמר לי שהחיים זה עבודה קשה, הרי ככה גדלנו. וזה נשמע מיסטי להגיד ככה, אתה יודע, לאפס מאמץ. אבל אני יודע שהתשובה לזה היא מאוד פשוטה בעצם. היא למצוא במדויק את הנקודה של המסה הקריטית. יש בכל סיטואציה שאנחנו רוצים לשנות איזה נקודה אחת, שפתאום בנקודה הזאת, אם אתה משקיע את כל האנרגיה שלך, אני אביא דוגמה כמו אריק שרון במלחמת יום כיפור, זה לא כל כך דוגמה טובה לעניין הזה, אבל אתה לוקח את כל מה שעוד יש לך, שם את זה בנקודה אחת, שם אתה יכול במשאבים שיש לך ליצור שינוי, או אפילו טרנספורמציה. אני אספר מה אנחנו עושים בקורסים שלנו, מה כתבתי גם בספר. יש אפילו מדיטציה אחת ביוטיוב שאפשר לראות אותה. המדיטציה הולכת ככה, אני אספר אותה, כי זה נותן קצת עומק. קודם כל אני הולך לתוך החיים שלי בעבר, ומוצא את נקודות האושר שלי. מה היו הרגעים שבהם הייתי בשיא האושר, בשיא השמחה. ואם יש מישהו שבשלב הזה כבר בוכה אומר, לא היה לי נקודות אושר בחיים, אז אני אומר לו, בוא תחשב עוד פעם, בוא נמצא את הדברים בכל זאת. ואז יש תהליך, אני לא אכנס אליו עכשיו, אבל תהליך שבו אנחנו עוברים מן העבר אל העתיד. אז אני הולך בתוך מנהרה, לא מכניס שום דבר מן העבר חוץ מתחושת העושר הזאת. ואז אני בתוך העתיד שהוא ריק לגמרי, יוצר את גן העדן שלי. ובודק באמת מהו גן העדן שלי. מה אני רואה? אני רואה ג'ונגלים, אני רואה חוף ים, סיפרתי לך קודם על קייקים שראיתי, או חוף ים, מה אני רואה שם? ואני מסתכל ואני מתבונן, ושם זה משהו שהוא מאוד מאוד עמוק. ואז יש תהליך מאוד מעניין שבלב גן העדן אני עולה, ושם יש לי פגישה עם ה-future self, עם האני העתידי שלי בעוד כך וכך שנים, אותו אני שאני בוחר מאין סוף עתידים אפשריים. זאת אומרת, בסוף זו בחירה שלי ליצור לעצמי את העתיד הטוב ביותר האפשרי על הכדור הזה. ואז כשאני בוחר את האני העתידי הטוב ביותר האפשרי, אני עושה עוד תהליך מסוים, אני בעצם מתמזג איתו, ויורד חזרה לגן העדן, שגן העדן עכשיו נראה אחרת דרך אגב. ואז אני גם שואל את עצמי מה התפקיד שלי בתוך המשחק הזה. מה אני כאן? אני מורה, אני גנן, אני מטפל, מה שזה לא יהיה, כל אחד מאיתנו. ובתוך המקום הזה, יש למעשה את התובנה הזאת. ואז יש משהו מאוד פרקטי, אנחנו עושים מה שנקרא בקאסטינג, אנחנו עושים, אומרים, אם אני בעוד 7 שנים רוצה להיות שם, איפה אני צריך להיות בעוד 6, בעוד 5, בעוד 4, בעוד 3, נוזלים אחורה. יש אבל מאוד גדול פה. קודם כל אני יודע, ודרך אגב זה מחקרים מוכיחים, יש מחקרים של פולק ואחרים, שיש קורלציה ברורה בין ההתכוונות ליצור עתיד, לבין היכולת להגשים אותה. פולק עשה מחקר כזה 10 שנים, מילדים בני 17, בדק אותם אחרי 10 שנים, תוצאות מדהימות. אבל, אם אני מספר את זה במיוחד בעברית לישראלים, אז ישראלים ישר שמים לעצמם יעדים. אז בספר שלי יש פרק שנקרא "ייעוד איננו היעד". אני אסביר על זה. כי ברגע שאני אומר, אוקיי, אני בעוד שנה צריך להיות כאן, בעוד שנתיים צריך להיות כאן, בעוד 3 כאן, אני ישר יוצר לעצמי את התסכול, את המתח, את המקום הזה שאין בו את הכאן ועכשיו, כי בסוף העושר כולו מתמקד בכאן ועכשיו. כשאני מסתכל לך בעיניים עכשיו, אז כל העבר שלנו וכל העתיד שלנו נמצא כרגע ברגע הזה. ובעצם תפיסת הזמן שלנו היא קצת אחרת, אני לא אכנס לזה. ייעוד זה משהו הרבה הרבה יותר גדול. ברגע שאני אומר, אני שם לעצמי יעד, זה קצת פרפקציוניזם כזה, זאת אומרת, אני צריך להשיג, ואם לא השגתי, אני גוזר על עצמי תסכול כל הזמן. החוכמה היא לראות עכשיו את הייעוד שלי, ולדעת שהפורמטים יכולים להשתנות. זאת אומרת, כן, בדיוק.
אני כן בונה צורה, אני כן עושה בקאסטינג מאוד מאוד מוגדר, אבל אם פתאום יש בסוף חיים בחוץ, קורה משהו שהפורמט משתנה, כל עוד אני בייעוד שלי, הפורמט יכול להשתנות. ויש לנו תרגילים מאוד מעניינים איך אנחנו עושים את זה. זה כמו בעצם לקחת את המטרות שלנו, להחזיק אותן חזק בידיים בכל הכוחות, ואז לנשום עמוק, לצלוח אל השמיים ולפתוח את הידיים. ועדיין ההתכוונות היא חזקה מאוד, היא עובדת, אבל בתוך ההתכוונות הזאת אני פותר את עצמי מהתסכול, אני מראש לא נכנס לשיפוט עצמי. אני מראש אומר, אני הולך בדרך הזאת, היא צריכה להיות דרך קלה, דרך שמחה, ואם פתאום אני מרגיש שאני מגיע לקיר, אני לא נתקע בקיר, אני מסתכל רגע, שנייה, מה הייעוד שלי הגדול, ואז אם צריך לעקוף ימין השמאלה, כמו המים שזורמים, אני עושה את זה. כן, אתה רוצה את הסיפור? נספר את הסיפור. נספר אותו הרבה. הסיפור הוא על איש חכם אחד ברוסיה, שהיה הולך להתפלל כל בוקר, ובבוקר הוא היה טובל בנהר. דעקה, ברוסיה היה קר שלג, הוא היה עושה חור בקרח, מתפשט עירום וטובל בתוך הנהר. יום אחד החליפו את השוטר של הכפר, הגיע שוטר חדש, הוא מסתובב אנה ואנה בתוך הממלכה החדשה שלו, פתאום הוא רואה אדם משוגע, 4 בבוקר עם זקן, עירום בתוך המים, רץ אליו, תופס אותו, אומר לו, מי אתה? מה אתה רוצה? לאן אתה עולה? יוצא האיש מן המים, מסתכל עליו, אומר לו, תגיד לי, כמה משלמים לך בשביל העבודה שלך? אומר לו, השוטר, 10 קופקות ביום. אמר לו, אתן לך 20 קופקות, שתעצור אותי כל בוקר בדרך לתפילה ותשאל אותי מי אתה, מה אתה רוצה ולאן אתה הולך. וזה אני ממליץ לכל מי ששומע את הפודקאסט הזה, לשאול את עצמו כל בוקר. לא תמיד יש לנו תשובה ברורה. אבל... נכון. הדבר החשוב בעיניי זה לשאול את השאלה הזאת כל בוקר. ולראות איך אני מגיב או מה קורה לי בשאלה הזאת. כי עצם השאלה הזאת, השעה היא 11:11. עצם השאלה של השאלה הזאת, היא מאוד עוצמתית. אני הבוקר יודע למה באתי לפה. כי אני יודע למה הנעתי את האוטו, למה נסעתי, ולמה האוטובוס לקח אותי. כי... זה ב-100% אליין עם הייעוד שלי. עדיין יש רגעים שאני קם בבוקר ואני עושה משהו ואני לא מרגיש למה זה בייעוד שלי. יש פה שני דברים מאוד חזקים. אחד זה מודעות, והשני זה קבלה עצמית וסליחה. אז הדבר הראשון צריך לעשות זה לקבל את עצמי כמו שאני עכשיו. ותסלח לי על המילים הפשוט הגבוהות, זה אהבה עצמית פשוטה. זה לאהוב את עצמי, לאהוב את העולם, להגיד, מודה אני לפניך כל בוקר על העולם הזה, על מה שיש בו. זה הדבר הבסיסי, זה הכרת התודה. אני קם בבוקר, אני אומר, מודה אני לפניך. תודה רבה עולם שאני חי, תודה רבה שאני בריא, תודה רבה שאני נמצא פה. ואז שאני... בדיוק. כשאנחנו עוברים משברים או דברים קשים ולומדים מהם את השיעור, אז אנחנו יודעים שכל בוקר שאנחנו קמים ואנחנו בריאים והשמיים כחולים, נדמה לי שאושו אמר את זה פעם, אומר, כבר יש יותר מדי, השמיים כחולים, הציפורים מצייצות, העצים מלבלבים, זה כבר יותר מדי. ואז ברגע שאני שם ומתוך המקום הזה, אז כל מה שאני עושה בעצם בא מתוך השפע שלי, מתוך הצורך של לתת מתנה לעולם ולא ההפך. וכשזה בא משם, אז כל הסיפור הוא שונה. אז יש קודם כל חמלה גדולה, חמלה גדולה לעצמי, חמלה גדולה לעולם, לאחרים. וכשאני נמצא בתוך המקום של החמלה הזאת, שם השיחה היא אחרת. אני לא מלכה את עצמי אף פעם אם לא הגעתי או כן הגעתי. ולפעמים אפילו כשבא לי להתעצל איזה יום, או לנוח במיטה עוד שעה, אני למשל רץ כל בוקר עכשיו, אז לפעמים, אתה יודע, הבוקר במקום לקום ב-10:50, קמתי ב-6:30. יכולתי עכשיו כל היום להגיד לעצמי, וואי, וואי, וואי,
שש וחצי עד 40 דקות, לא בסדר. ועוד שש וחצי כבר היה חם, היום יום חם. אתה יודע, אפשר, אין סופי. אבל זה בדיוק העניין. העניין הוא להגיד, כן, זה הייעוד שלי, זה גם המשימות שלקחתי בחיים. יחד עם זה, אני יודע שיש לחיים איזה קצב אחר, אני צריך להקשיב לו, אני צריך לדעת אותו, אני צריך להימנע מהיעד. בישראל גם קוראים לך יעד, ישר יעד מבוצר, ישר נלחמים עליו, ישר זה. להגיד רגע, שנייה, שנייה. לחבוש את היעד, בדיוק. כל התפיסה היא הרבה יותר יינית מאשר יאנגית. התפיסה היא בעצם אומרת, בוא נלך ליהוד, אבל במקום שהוא הרבה יותר משוחרר, הרבה יותר אוהב, הרבה יותר עגול, הרבה יותר, אם תרצה, נשי. וכן, בתוך המקום הזה יש מקום לייעוד, ויש מקום להסתכל עליו ולראות את האור בקצה המנהרה, ולדעת שזה לא המסעית שבא ממול. ובתוך הדבר הזה יש משהו שהוא, אני כן הולך לשם, אני רואה את הדרך, אני רואה מה אני עושה, ויחד עם זה, אני משחרר ולא נלחם, אני הולך לשם. ודבר נוסף מאוד חשוב, שבטח אנשים יגיבו אליו עכשיו, כששומעים את זה, זה הנושא של הבלבול. כשאני מבולבל, אני ישר לא רוצה להיות מבולבל, אני רוצה להיות מדויק, רוצה את זה. בוודאות. ואחד הדברים הראשונים במדיטציה שאני הולך לפרסם גם באינטרנט וגם פרסמתי, זה לחבק את הבלבול. הדבר הראשון זה לחבק את הבלבול. כי כשאתה לא מחבק את הבלבול, אתה נלחם בו, אז זה כמו ב-law of attraction. הוא צץ יותר, הוא גדל, הוא כל הזמן נמצא שם. החוכמה היא לראות את הבלבול רגע, ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני מבולבל. לחבק את הבלבול הזה באותו רגע. כן, לקבל אותו. ואז מתוך, בסוף כשאתה נותן לו לבוא ב-100%, כל הבלבול שיעלה כמה שיותר, וכמה שיותר, וכמה שיותר, פתאום קורה הנס. פתאום מתוך הבלבול הזה יוצא איזה אור, ואתה אומר, וואלה, זה זה. או זה לא זה. וזה מאוד חזק בעיניי. קודם כל אנחנו לא חברת ביטוח, כן, אבל יש משהו מאוד חזק. שאלו פעם את הבודה אם כשהוא הגיע להערה, היה לו תשובות לכל השאלות. אז הוא אמר לו, אבל השאלות נגמרו לי. אז כן, ברגע שאני שואל את השאלה הזאת, פה הייתי אומר כמעט באופן מיסטי, משהו בתוכי מתחיל להתכוונן, אם אני באמת שואל את השאלה. ואז דרך אגב, בדרך כלל גם יבוא הבלבול מאוד חזק. כי הבלבול עורב שם, מחכה שם, אבל זהו, ופתאום אני אומר, רגע, אז עכשיו מה, אז אני צריך להיות כחול או לבן? אני צריך להיות, סליחה, כחול לבן זה היום לא, זהו. שחור או ירוק, אני בלי פוליטיקה. אפור, או לאן אני הולך, או מה קורה, האם נכון או נכון. צריך להבין. אני אגיד משהו קצת יותר עמוק אולי. אני רציתי פעם על המסע מעץ הדעת לעץ החיים. אנחנו נוטים לתפוס את עץ הדעת בגן עדן, כמשהו, עץ הדעת, דרך אגב, בקבלה נקרא עץ הדעת טוב ורע. זה לא איזה בינת הלב, אלא משהו של מאוד מבדיל בין טוב לבין רע. ובתוך הדבר הזה אני חושב שאנחנו מפספסים, כי עץ הדעת למעשה זה קצת הכללה שהאדם קיבל על חטאיו. זאת אומרת, הבחינה של נכון לא נכון כל הזמן, הבחירה של כן או לא כל הזמן, בצורה שאנחנו הולכים אליה, שהיא קשה, קשוחה, אכזרית, ואני יכול להסתכל על עצמי בכל השנים שהייתי שופט. בסוף אתה או שמרשיע או מזכה, זה לא שאני בא עכשיו ותורא איזה גורו מהימלאיה. חייתי בחיים האלה, מאוד שחור לבן. אז בתוך המקום הזה, אנחנו רוצים לקבל תשובה מיידית. ולא תמיד היא מגיעה. צריך לבוא, לשאול את השאלה צריך, ולבוא אליה באורך רוח. לבוא אליה באהבה. ולהתבונן פנימה. ולאט לאט, זה אני יכול להבטיח, לפחות מתוך אלפי אנשים שכבר עשו את הקורסים, סדנאות, לאט לאט משהו שם, אם הוא מלווה באהבה עצמית, באמת, באהבת האחר גם, משהו שם מתחיל להתבהר. אם אני אשאל את זה כל בוקר, אחרי שאני אומר תודה על היקום, אז לאט לאט משהו מתבהר.
משהו מתבהר, משהו נפתח, משהו במודעות מקבל איזה תשובה. לפעמים זה גם קשה, לפעמים זה גם כואב. בדרך כלל אנחנו רוצים להימנע מן הכאב, אנחנו שופטים את הכאב. וגם פה, כמו הבלבול, צריך להגיד לכאב, בוא, תעלה, אני רוצה לראות אותך. אני מוכן להתבונן בך עד הסוף. גם אני לא תמיד מצליח לראות את הכאב עד הסוף. ובכל זאת, זה קיים שם, הדבר הזה שכשהכאב עולה, עולה הכל, כמו שאמרתי לך קודם, שהמורה שלי וירש אמר, go and find the light, return to hell. בשביל להגיע באמת לאור, צריך לפעמים לעבור דרך הגיהינום. וכן לשאול את השאלה, וכן לאפשר לדברים האלה לעלות, ולבוא באהבה אל עצמנו. ואז אני מאמין שזה קורה. קודם כל, בכל מקום שאומרים לי שאני סותר את עצמי ויש פרדוקס, אני יודע, אני יודע, אבל בכל... כן, נכון. בכל מקום שיש פרדוקס, זה תמיד נכון. למה זה תמיד נכון? כי החיים הם פרדוקס. כי בחיים באמת אין או-או. יש גם וגם לפעמים, יש. וכן, אתה מגדיר את זה מאוד מדויק, מה שאמרת עכשיו. בעצם, כשאנחנו מתחילים לשאול את השאלה הזאת, אנחנו... במיוחד, נגיד, אנשים מערביים, אנשים שעובדים, דיברנו על אנשי עסקים, דיברנו על מנכלי חברות וכו', שואלים את השאלה הזאת, מי אני, מה אני רוצה, לאן אני הולך, האם, נגיד, בנושא, בעולם של החברות, של הקומפניז, לא של הסושל, יש תמיד את השאלה הזאת, האם אני עושה טוב לעולם או לא עושה טוב לעולם, האם אני, מה האחריות שלי ועד איפה אני לוקח אותה, וכאן תמיד יש את המקום הזה של הסוג, של אנשים שהייתי אומר שאנחנו לומדים שיש action items, צריך לבצע אותם. אתה עשית טוב, לא עשית לא טוב. היה לי עכשיו בקורס האחרון בחור שהיה בדרגה מאוד גבוהה בצבא, והוא היה בתסכול נורא על זה שהייתה פקודה שהוא לא ביצע בצבא. כשהוא היה בתפקיד מאוד בכיר במלחמת לבנון, סיפור מאוד מאוד קשה. כשהוא מספר את הסיפור, ואתה מתחיל לשאול אותו, מסתבר שהוא הציל חיים של מאות אנשים אולי בזה שהוא לא ביצע את הפקודה. אבל הוא לא סולח לעצמו. כי הוא קיבל חינוך ישראלי, צבאי וכו', פקודות צבאי, ולא משנה כרגע מה ואיך, אם לא ביצע את הפקודה, אז יש תמיד משהו שהוא מעבר, צריך גם להבין אותו. ולכן המקום הזה של החשש מהבלבול או מהתסכול או מהזה, אני חושב שהוא מקום שהוא מעכב. צריך להיות שם, להיות פתוח, להכיל את זה, לראות את זה. ועצה פרקטית פשוטה, אם אני מבולבל, תכתוב את הבלבול שלך. תכתוב אותו פעם ועוד פעם ועוד פעם. בסוף אנחנו יודעים את זה, כל אחד מאיתנו שעשה את זה, מתוך הבלבול הזה צומח משהו, שהוא בדרך כלל הרבה יותר עמוק והרבה יותר רחב, ממה שהיה קורה אם היית מקבל איזו החלטה מושכלת כזאת או אחרת. וזה ההבדל בין החלטה לבין בחירה, אנחנו מכירים את זה. בחירה היא באה מתוך הקונטקסט כולו, מתוך איזו בחירה שאתה רואה את כל הגוונים. אתה רואה גם את החלק של התודעה, אני, בהרצאות למנהיגות אני מדבר על זה הרבה. הרי כל מנהיג רוצה שיהיה לו את כמות האינפורמציה הכי גדולה לפני שהוא מקבל החלטה הגדולה. במיוחד, נגיד, חליל על מלחמות או דברים כאלה. אז יש בתוך האינפורמציה הזאת לא רק את האקסלים. מי שקבל החלטות רק לפי אקסלים, בדרך כלל גם מפספס. יש עולם שלם, הוליסטי, של בני אדם, של אנושיות, של מודעות, של תודעה. העולם הזה זה חלק מאוד מאוד חשוב שיבוא בתוך קבלת ההחלטה. ואתה צריך בשביל זה להיכנס קודם כל למקום שלך. בשביל להבין איזה כאב אתה גורם לי כתהיה שופט. אני חייב להיכנס לכאב בתוך עצמי. ושופטים לא תמיד עושים את זה. בשביל להבין איזה אחריות אני לוקח כשאני שולח אנשים במלחמה, אני חייב להיכנס לתוך הכאב הזה, ולא תמיד נוח לי להיכנס לתוך הכאב הזה בתוך עצמי. וכולי וכולי. Future Intelligence, הוא נכתב באנגלית. קודם כל זה קשור לתפקיד שלי כנציב הדורות הבאים, שזה התפקיד שבאמת שינה לי, אני חושב, הרבה מאוד, והסביר לי מה הייעוד שלי. אני אסביר לך על זה.
אז נציב הדורות הבאים זה תפקיד מאוד מאוד משמעותי. היה חוק, פרק ח' בחוק הכנסת, שנתן לנציב הדורות הבאים סמכות, שכל הצעת חוק בכנסת צריכה לעבור דרכו, והוא צריך להחליט האם הצעת החוק הזאת טובה לדורות הבאים או לא טובה לדורות הבאים. ואם היא פוגעת בדורות הבאים, הייתה לו סמכות להתערב, גם אחר כך להציע דברים פרואקטיביים, אבל בעיקר סמכות להתערב, לפעמים אפילו לעצור חקיקה בוועדות, או לעכב אותה, לא לעצור, כי לא הייתה סמכות וטו, אני לא נבחר ציבור, אבל היה לי הרבה מאוד כוח בתוך הדבר הזה. וזה דבר קריטי. הדבר הקריטי מסיבה מאוד פשוטה. בדרך כלל, בפוליטיקה, מנצח הכאן ועכשיו. דבר קצר. האדם שנבחר, אם הוא ירצה או לא ירצה, בהכרה שלו, בתת ההכרה שלו, הוא רוצה לשוב ולהיבחר, הוא רוצה להצליח בתפקידו נגיד, ולכן הוא יעדיף, לפעמים אפילו בתת ההכרה, את הפתרונות המיידיים, לגזור את הסרט עכשיו. ולכן היה צריך גוף אובייקטיבי, שיסתכל ויגיד רגע שנייה, שנייה, יש לנו ילדים, יש לנו נכדים, יש עולם שלם בחוץ, בוא נראה מה ההצעה הזאת עושה כלפי העולם. והיה לי תפקיד מאוד מאוד מרשים, מאוד, כשהבנתי את העוצמה שלו ואת האחריות שיש בו, היום יש גרטה ויש זה, אנחנו היום רואים הרבה יותר דברים גם על סביבה, כל הנושא של קיימות, שזה חברה, כלכלה וסביבה, כשהבנתי מה האחריות, הייתי די בשוק, פחדתי שזה לא יהיה גימיק. עשיתי את זה 5 שנים מהחיים, אחרי 5 שנים, כשעזבתי, גמרתי קדנציה, אז ביטלו את התפקיד הזה, כי זה הפריע לכמה אנשים שבתוך עולם שצריך לומר אותו, הוא לא פעם משועבד לשלושת הכפים, לכסף, לכוח ולכבוד. זה קצת הפריע. ומסיבות אחרות, גם לא ניכנס אליהם עכשיו. אבל בתוך התפקיד הזה, זה היה מדהים. והיום בעולם, אני סגן נשיא עולמי של הנציבויות הדורות הבאים, בעקבותינו מדינות אחרות הלכו והקימו את הדברים האלה בתוכם. ויש עוד מדינות שמקימות, וקיבלנו מחמאות גדולות מאוד ממזכ"ל האו"ם לא מזמן. והייעוד שלי בתוך הדבר הזה זה להביא כמה שיותר מדינות שיהיה בהם גוף כזה, שהוא גם גוף בעל עוצמה, והוא גם גוף אובייקטיבי, ששואל את השאלה הפשוטה, האם אתה מסתכל לונגרן או לא לונגרן. היום בישראל, בהסתכלות אחורה, אני לא אכנס עכשיו לכל ההרצאה, אבל בקלות אפשר לראות שההחלטות התקבלו לא פעם מתוך ראייה קצרת טווח, והרבה מאוד מהבעיות שיש לנו היום, כבר לא מדבר איתך על מלחמות או שלום או זה, אבל אפילו תחבורה או דברים אחרים, כשאני מסתכל היום על חוות הדעת שכתבתי ב-2006, בא לי לבכות. אני כל פעם שאני עומד בפקק, אז אני אוכל את עצמי פעמיים. גם על זה שהדברים שאמרתי אז לא הצלחתי להעביר אותם. חלק הצלחתי, הצלחנו, אבל חלק לא הצלחנו. ולא פעם הראייה קצרת טווח מנצחת. אינטליגנציית העתיד, בספר הזה יש חלק בו שמדבר על נציבות הדורות הבאים, אבל יש בו חלק שהוא בעיניי הרבה יותר מעניין, והוא אומר ככה, המין האנושי הצליח באופן מאוד מאוד מרשים נגיד, לפתח את העתיד שלו בטכנולוגיות, במדע, שגם פה יש שאלה גדולה מאוד, כי לפעמים המדע גם הוא מוטה אינטרסים ומוטה כסף היום. ברפואה, שגם היא מוטת אינטרסים, מוטת כסף, אבל בגדול כן. מה שהמין האנושי לא עשה, הוא לא פיתח את השריר הזה, שהוא גם שריר מחשבה, אבל גם שריר יותר הוליסטי, שאומר איך אני יוצר לאנושות עתיד רצוי. בהסתכלות ארוכת טווח, לפעמים של שנים. היועץ שלי בכנסת היה פרופסור דוד פסיג, שהוא עתידן. כל השאלה של Future Timespan, איך אתה חושב עתיד, איך אתה מאמן את עצמך לראות עתיד. כל הדבר הזה זה עולם שלם, שאותו צריך להתאמן בו, לפתח אותו, ללמד אותו. זה היה צריך להיות היום לפי דעתי בכל בית ספר, בכל כיתה. השאלה הזאת, איך אני יודע אם מה שאני עושה עכשיו משפיע נכון על העתיד או לא, לא תמיד אני יודע דרך אגב. אבל בהרבה מאוד מקרים אני יודע שזה יכול להיות בקצר טווח טוב ואחר כך יכול להיות גרוע מאוד, ועדיין אני הולך לקצר הטווח, מתוך אינטרסים כאלה או אחרים. אחת הדוגמאות שתמיד הייתי נותן, זה שאם עכשיו מישהו יבוא לילד שלי או שלך ויפגע לו בקצה הציפורן, אנחנו כמו נמר נקפוץ עליו ונגיד לו זה, במיוחד נשים נגיד לילדים שלהם, כמו לביאות. אבל אם יגידו להם, תשמעו, יש בעיה, אולי בעוד 10 שנים לא יהיה לו אוויר לנשום, או מים לשתות, או מבחינה כלכלית מצבו יהיה נורא, או מבחינה חברתית מצבו יהיה נורא,
אז יש לנו איזה נטייה להגיד, אוקיי, עד אז הכל יהיה בסדר, המין האנושי יפתור את הבעיות שלו. וזה לא נכון. בשביל ליצור מציאות בעוד 10 שנים, צריך להתכוונן היום, צריך ליצור דברים היום. ואנחנו מעט מדי יוצרים היום. אז קודם כל אני רוצה לחזור למה שאמרתי קודם. אכלת קורסון, תאהב את עצמך, כי אומרים שההבדל בינינו לבין הצרפתים, שהם אוכלים אוכל באמת כאילו יותר מזיק, שאנחנו גורמים לאכול את האוכל המזיק, ואז אנחנו אוכלים את עצמנו יומיים, למה אכלנו אותו? ומזה אנחנו מתים, לא מהאוכל, מהכעס העצמי. ואז קודם כל, גם אם יש קורסון, צריך לנשום עמוק. זה נכון שכמובן, בראייה ארוכת טווח, יש לנו אחריות לקיים לעצמנו חיים טובים, גוף בריא וכו', וזה חלק מתוך העניין הזה. וכן, לפעמים יש לנו איזה רצון של סיפוק מיידי, ואנחנו צריכים להבין שסיפוק מיידי הוא לא תמיד לטובתנו. ואת זה צריך לדעת איך לנהל. כאשר אני רוצה להיות זהיר גם פה, לפעמים זה בסדר להיות בסיפוק מיידי. זה בסדר ללכת עם התחושה הזאת, להיות ספונטני. כן, יש את זה בחיים וזה כיף לי. כן, נכון. אני מדבר על מרחב ההישרדות ומרחב יצירת העתיד. וזה דרך אגב, אם דיברתי על הכנסת, זה היה מאוד חזק. כאשר אדם נמצא במרחב של הישרדות, הוא לא יכול לראות עתיד. אני מתאר את זה תמיד בחתול שנמצא בפינה והכלב בא לאכול אותו. אם אתה בא להציל את החתול, מה שיקרה בדרך כלל, החתול ישרוט אותך. הוא לא ייתן לך לסיים. והשאלה היא, דרך אגב, אני תמיד הייתי לספר את הסיפור הזה, ולא היה לי דוגמה. עכשיו אני אגיד, ערן שטרן אמר, עכשיו, מה קורה? קורה משהו מאוד חזק. אם ניקח רגע את הראש החתולי שלנו, החתולי שלו, ונעשה לו פרסונפיקציה, קוראים שני דברים. אחד, החתול אומר, כרגע אני מתרכז באיום שהוא נמצא מולי. עזוב אותך באמא שלך, לא מעניין אותי שום דבר. כל דבר שאני אראה נחשב בעיניי לאיום. כל דבר שגם יכול לעזור לי, אני רואה אותו כאיום. וברגע שאני במקצב כזה, אני למעשה, כמו סוס שסגרו לו את שני הזדים, הולך באיזה כיוון אחד מאוד מאוד מאוד, נגיד, מצומצם. אני לא רואה את כל המרחב. וכשאני מקבל החלטות מתוך המקום הזה, זה החלטות מאוד צרות, מאוד לא רואות את המרחב, וגם לא רואות את טובתי הגדולה. וזאת אחת הבעיות. ואז אני כמובן מדבר רק על כאן ועכשיו, החתול מדבר על השנייה הזאת. אם תגיד לו, תשמע חתול, תעצור רגע, אני אבוא, אני אעזור לך, הכלב ילך, אני אציא אותך מפה, והוא יצליח להבין את זה, אני כמובן מדבר על בני אדם, אז בני אדם באמת לא מקשיבים. זה קורה מאוד חזק, שלא מקשיבים. וכמו שאמרתי על האימהות והילדים. ולכן כל פעולה מתוך הישרדות קורים כמה דברים. קודם כל שאני מתוך הישרדות, אני מאבד את היכולת ליצור, לראות ראייה רחבה. אני כל הזמן בתגובה. הגוף שלי אפילו מתכווץ, אם נראה את החתול איך הוא מתגבן. ואז בתוך הדבר הזה אני מאבד למעשה, אני ואנחנו כעם, מאבדים למעשה את היכולת ליצור את העתיד הרצוי לכולנו. ובכל מקום שהצלחנו לצאת מתוך הדפוס הזה, וכן להסתכל קדימה, אנחנו רואים הצלחה מאוד גדולה. אם זה עצם הקמת המדינה הזאת למשל. בכל המקומות האחרים שאנחנו עוסקים רק בהפחדה ובהפרדה, שעל זה גם שווה להגיד כמה מילים, שם אנחנו תמיד מתכנסים לנקודת זמן של הרגע הזה, פועלים מתוך פחד, ופעולה מתוך פחד היא תמיד פעולה מתוך קצר. נגיד רגע להפרדות אולי עוד מילה. כשאני עושה את המדיטציה הזאת של הדמיון מודרך ואני רואה, אז אחת המילים שאני רואה מאוד חזק תמיד אצלי זה המילה שלם. השם שלי שלמה, והעתיד שלי הוא, הייעוד שלי הוא שלם. שלם אומר לי, להצליח לראות מעבר להפרדות.
עכשיו, זה לא רק הפרדות של גבר, אישה, שחור, לבן, צבעים וכו' וכו', שאני, ברוך השם, ברוב המקרים באמת יכול לראות מעבר להם. הפרדות זה גם היכולת הזאת לראות את השלם, להגיד, המילה הוליסטי זה מילה, אבל להגיד, אני רואה את השלם כאילו, זה אני מציע לאנשים לעשות, כאילו אני אסתכל עכשיו מהשמיים או מקוט מבוטו של אלוהים. וכשאני מסתכל משם, פתאום התשובות הן אחרות. פתאום הפתרונות הם אחרים. פתאום ההבנה שחביב אדם שנברא בצלם, ולא חביב יהודי שנברא בצלם, אלא כל אדם בעולם, פתאום זאת הבנה מאוד פשוטה, היא לא הבנה קשה. פתאום ההבנה שאם אני עכשיו מנכ״ל חברה או CEO, בתוך המקום הזה אני מבין שיש חברה שזה קומפני, ויש חברה שזה סוסייטי. והתפקיד שלי זה לא רק לעשות טוב לקומפני, אלא לעשות טוב לסוסייטי, ואין הפרדה בין הקומפני לבין הסוסייטי. אלא להפך, ככל שאני אעשה טוב בסוסייטי, אני אעשה טוב גם בתוך הקומפני. כמובן, היום כבר יש אחריות תאגידית, ומדברים על זה יותר וכולי, אבל... אספר לך שני דברים. אחד, הייתי יועץ משפטי של ועדת חוקה, חוק ומשפט בכנסת, כשחוקקנו את חוק החברות. לא שאני גאה כל כך בחוק הזה, זה כבר שיחה בפני עצמה, אבל הקפדנו לשים בחוק, בסעיף ראשון לגבי מטרות החברה, גם את הנושא של המטרה החברתית. זאת אומרת, החברה היא לא רק לעשות ערך לבעלי המניות, אלא היא גם, מבחינה חברתית, ליצור ערך נכון לחברה סביבנו. אבל אני הולך לדרגה יותר גבוה. אני אומר, אין הפרדה בכלל. זאת אומרת, הערך לבעלי המניות הוא ערך חברתי גם. הערך לבעלי המניות הוא היכולת לתת להם את האפשרות להשפיע טוב לחברה. ואז כשאני הולך במקום הזה, אני בכלל לא חושב בצורה שאני חושב. למשל, יש אחד הדברים שתמיד יצאתי נגדם, כשהייתי נציב הדורות הבאים, שנקרא externalities. הוראת הכלכלה היא די מצומצמת, ואומרים, יש עלויות חיצוניות. מה זה עלויות חיצוניות? אם אתה פוגע בסביבה או פוגע בזה, אני בודק רווח והפסד. וזה, איך זה עלויות? זה לא עלות חיצונית. זאת העלות הכי פנימית שיש, לראות מה אני יוצר בעולם. ואם אדם פרטי לא היה הולך ויוצר בעולם דברים שהם כאוס או דברים רעים, והיה מבין שהוא גורם רע, אז גם חברה בעם צריכה להסתכל בדרך הזאת. גם צריכה, אבל גם זה אחריות בסיסית. וכשהיא לא רואה את ההפרדה הזאת, אז תודעת השלם הזאת שאני מדבר עליה, נותנת משהו שהוא, זה מאוד קל להחליט מה נכון, מה לא נכון בתוך הסיטואציה הזאת. אברה קדברה, זו בעצם מילה שמקורה בארמית ואחר כך בעברית, זה עברה כדבריי. ובתורת הסוד מדברים על זה שגם העולם נברא במילה. כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, וההי בהיברם היא קטנה. אומרים, אלוהים בה ברא את העולם. עשה איזה עוד קטנה אחת וברא את העולם. אנחנו אומרים את זה גם בהקדמות מילים, כן? ואת קלה דלת במששותה, ועוד קלה שאין בה ממש. ככה אלוהים ברא את העולם. וככה דיברנו קודם על היצירה, כל יצירה צריכה להיות במקום הזה. והמילה הזאת, כשאני ראיתי אותה, פתאום, כי הרבה זמן לא התעסקתי בה, אבל פתאום ראיתי אותה, זה היה בזמן שרצתי, וזאת המדיטציה שלי לפעמים, ופתאום הבנתי שחלק גדול מכל העבודה שאני עושה צריך להיות בצורה מסוימת, בדרך מסוימת. והתחייבתי לעצמי, וגם אני רואה שזה הולך לקרות, ליצור מדיטציה של 4 שעות, שבה כל מה שדיברנו עד עכשיו, על הייעוד והמילים הגדולות, איך הם, המילים הגדולות, איך אפשר להתאמן בהם בצורה מאוד מאוד משמעותית, ולהגיע לא פעם להישגים, בתוך 4 שעות של סדנה. שכמובן זה לא פותר את העניין של לעבוד בזה, ולעסוק בזה, ולהיות בזה וכו'. המילה לעבוד אמרנו שאנחנו לא משתמשים בה.
להיות שם. יש תהליך ארוך. יחד עם זה, בשביל ליצור את הטריגר הראשון בתוך הנשמה שלנו, יש חיבור, אני לא אכנס אליו עכשיו, של שלושה שלבים אינטנסיביים, שאפשר בערב אחד לעבור ולקבל תמונת עתיד הרבה הרבה יותר ברורה, של העתיד הרצוי לי, ולך, ולהם. ואחר כך אפשר לשבת בבית, אנחנו גם, שתהיה איזה חוברת כזאת, ולכתוב לעצמנו בדיוק את התמונה, לפרט אותה, ולגזור ממנה מה נכון לעשות מחר בבוקר. קודם כל, אתה מוזמן, אני כבר הייתי תלמיד שלך כבר פעמיים, אז עכשיו אפשר להחליף. קודם כל, אני אומר, המורה שלי וירש, הוא אדם מדהים, שהוא יצר את מדיטציית האום, והוא בהחלט השפיע על החיים שלי. מדיטציה זאת לא מילה מפחידה כל כך, צריך לומר. זו מילה, בסך הכל מדיטציה פירושה התבוננות. והדרך שבה אני מאמין, היא המדיטציה הדינמית. זאת אומרת, כשלוקחים היום אנשים פה ושולחים אותם לשבת מול הקיר במדיטציה או באיזה מנזר ליום, יומיים, שנה, שנתיים, כמו שאומר הסיפור. לא פעם, במיוחד אנשים מן המערב, אנחנו קופים עליהם את השקט. המדיטציה הדינמית עושה את זה בדרך הרבה יותר קלה. היא נותנת לטירוף לצאת החוצה, ואז השקט מגיע מאליו. וזה דרך אחת של המדיטציה. דרך אחרת שאני משתמש בה הרבה, זה דמיון מודרך. פשוט דמיון מודרך. אנשים יושבים, אנחנו נרגעים רגע, אנחנו מצליחים לנשום, להתבונן במחשבות, ומתוך המקום הזה של התבוננות במחשבות, אנחנו יכולים לקחת את עצמנו בדמיון למקומות שאנחנו רוצים להיות בהם. יש כמה. קודם כל זה סבא שלי. שהיה ראש התלמוד תורה בחסידות ויז'ניץ. וכשאני עשיתי את מדיטציית ניגון דרך אגב, אז יש בה חלק של חסידות גם. זה גם מזרח, גם מערב וגם חסידות. אבא שלי, אמא שלי. אמא שלי הייתה ניצולת אושוויץ. והיא לימדה אותי הרבה על החיים. גם על המקומות שבהם כשהייתי מתפנק או משהו כזה, הייתי מסתכל לה בעיניים. או שהייתי אומר לה, קשה לי, קשה, החיים קשים. הייתי מסתכל, לא הייתי אפילו עושה את זה. אני חושב שאולי בגלל זה גם לא הרשיתי לעצמי מספיק להיות חלש, אבל היום אני מרשה לעצמי יותר. אבל אתה מסתכל על בעיניים, אתה אומר, מה? מה אני? זה כל כך ברור. כן, אין קשה. היא אישה מדהימה שבחרה בחיים בעוצמה מטורפת. פשוט בעוצמה מטורפת. בחיים טובים, בחיים שקטים. כן, אמא ואבא זה דבר הכי בסיסי. ואחר כך בין המורים היה וירש באמת. רבי נחמן מברסלב. ועוד. מקור ההשראה שלי העוצמתי ביותר היום זה הבן שלי, שקוראים לו אורי. למעשה כל ילדיי, כן, הם חמישה ילדים, בני הוא הבכור, אורי הוא כמעט הכי קטן, ויש לי את הזכות שבדרך כלל, בוא נגיד, זה לא מדויק מה שאני הולך להגיד. רציתי להגיד שהם בדרך כלל לא נחמדים אליי, אבל הם עדיין נחמדים אליי, אבל גם כשהם נחמדים, הם יודעים לתת לי את המראה הנכונה ברגעים הנכונים. לא תמיד זה קל, אבל הם באמת מקורות השראה. יש שם בהחלט שיעור חשוב שאני מקבל כמעט מדי יום ביומו. כן, נכון.
וזה גם המקום שבו, כשאני קם בבוקר ואני אומר, מודה אני לפניך, אני אומר, וואלה, תודה אלוהים שנתת לי 5 ילדים. זה לוקח אותי לשני מקומות. מקום אחד הייתה לפני כמה שנים, עשינו סדנה וישבנו ואמרו לנו, אם אתם מתים עכשיו, על מה אתם מתחרטים? על מה אתם מצטערים? והסתכלתי פנימה ואמרתי, אני לא מתחרט על כלום. אני שמח בכל מה שעשיתי, ועשיתי הרבה שגיאות, והרבה טעויות, והרבה חטאים, מה שאתה רוצה. עדיין אני שמח על כל רגע ורגע שחייתי בחיים האלה, כי עשיתי כמיטב יכולתי. מצד שני, יש לי אחד מהתלמידים שלי בקורס למנהיגות, שמו דן בלוריאן, הוא היה קצין משטרה בכיר, והיום הוא עוסק, עובד בהוספיס, וכתב ספר שנקרא הוספיסופיה. ושם הוא מתייחס לשאלה ששואלים אנשים לפני מותם, מה הם היו עושים. אז תמיד יש את השאלה הזאת שאומרת, או התשובה שאומרת, הייתי מבלה יותר זמן עם המשפחה, יותר זמן עם חברים. אני לא מרגיש ככה. אני לא מרגיש שאני מתחרט על הדברים. ודאי שזה תמיד יותר טוב לקחת יותר מן הטוב מהעולם, אבל אני חושב ש... יש לי איזו השלמה עם התהליך. אני חושב שהתהליך שלי היה נכון. זכיתי להרבה מאוד מתנות בתוכו, ואני באמת רואה את המתנות. אני רואה את המתנות של ההורים המדהימים שגדלתי להם, לילדים המדהימים שיש לי. מתנות. כמה זמן יש לנו? חשוב לי לומר לך תודה. ולומר לך תודה מכל הלב שאתה איתי פה ושאתה עושה את התהליכים שאתה עושה בעולם. כי ברור לי שהדרך שאתה הולך בה מאפשרת להרבה מאוד אנשים להתקרב לעצמם וגם מאפשרת לי להתקרב לעצמי. תודה רבה. הטוב ביותר פשוט להיכנס לפייסבוק, לכתוב שלמה שוהם באנגלית, באותיות אנגליות, ואני שם. אני אפשר גם לתת לכם את הטלפון שלי. אז קישור לשם, וגם את הטלפון שלי, ומייל. המייל הוא גם פשוט. המייל הוא שלמה שוהם בג'ימייל. מאוד פשוט, כמו שאתם שומעים. מילה אחת. הטלפון שלי זה 054-5654-789, ואני אשמח לענות לכל אחת ואחד מכם שיפנו אליי. תודה, אירן. תודה, יום טוב. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט שלנו באייטיונס, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, סטיצ'ר, סאונד קלאוד, יוטיוב ובכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט כסף טוב.biz את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר כסף טוב.biz. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הרעה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל aran@kesef-tov.biz או בפייסבוק שלי facebook.com/aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני אירן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא. נגיד מצומצם, אני לא רואה את כל המרחב. וכשאני מקבל החלטות מתוך המקום הזה, זה החלטות מאוד צרות, מאוד לא רואות את המרחב, וגם לא רואות את טובתי הגדולה. וזאת אחת הבעיות. ואז אני כמובן מדבר רק על כאן ועכשיו, אחת הוא מדבר על השנייה הזאת. אם תגיד לו, תשמע חתול, תעצור רגע, אני אבוא, אני אעזור לך, הכלב ילך, אני אציא אותך מפה, והוא יצליח להבין את זה, אני כמובן מדבר על בני אדם, אז בני אדם באמת לא מקשיבים. זה קורה מאוד חזק, שלא מקשיבים. וכמו שאמרתי על האימהות והילדים.
ולכן כל פעולה מתוך הישרדות קורים כמה דברים. קודם כל שאני מתוך הישרדות, אני מאבד את היכולת ליצור, לראות ראייה רחבה. אני כל הזמן בתגובה. הגוף שלי אפילו מתכווץ, אם נראה את החתול איך הוא מתגבן. ואז בתוך הדבר הזה אני מאבד למעשה, אני ואנחנו כעם, מאבדים למעשה את היכולת ליצור את העתיד הרצוי לכולנו. ובכל מקום שהצלחנו לצאת מתוך הדפוס הזה, וכן להסתכל קדימה, אנחנו רואים הצלחה מאוד גדולה. אם זה עצם הקמת המדינה הזאת למשל. בכל המקומות האחרים שאנחנו עוסקים רק בהפחדה ובהפרדה, שעל זה גם שווה להגיד כמה מילים, שם אנחנו תמיד מתכנסים לנקודת זמן של הרגע הזה, פועלים מתוך פחד, ופעולה מתוך פחד היא תמיד פעולה מתוך קצר. נגיד רגע להפרדות אולי עוד מילה. כשאני עושה את המדיטציה הזאת של הדמיון מודרך ואני רואה, אז אחת המילים שאני רואה מאוד חזק תמיד אצלי זה המילה שלם. השם שלי שלמה, והעתיד שלי הוא, הייעוד שלי הוא שלם. שלם אומר לי להצליח לראות מעבר להפרדות. עכשיו, זה לא רק הפרדות של גבר, אישה, שחור, לבן, צבעים וכו' וכו', שאני, ברוך השם, ברוב המקרים באמת יכול לראות מעבר להם. הפרדות זה גם היכולת הזאת לראות את השלם, להגיד, המילה הוליסטי זה מילה, אבל להגיד, אני רואה את השלם כאילו, זה אני מציע לאנשים לעשות, כאילו אני אסתכל עכשיו מהשמיים או מקוטם בוטו של אלוהים. וכשאני מסתכל משם, פתאום התשובות הן אחרות. פתאום הפתרונות הם אחרים. פתאום ההבנה שחביב אדם שנברא בצלם, ולא חביב יהודי שנברא בצלם, אלא כל אדם בעולם, פתאום זאת הבנה מאוד פשוטה, היא לא הבנה קשה. פתאום ההבנה שאם אני עכשיו מנכ"ל חברה או CEO, בתוך המקום הזה אני מבין שיש חברה שזה קומפני, ויש חברה שזה סוסייטי. והתפקיד שלי זה לא רק לעשות טוב לקומפני, אלא לעשות טוב לסוסייטי, ואין הפרדה בין הקומפני לבין הסוסייטי. אלא להפך, ככל שאני אעשה טוב בסוסייטי, אני אעשה טוב גם בתוך הקומפני. כמובן, היום כבר יש אחריות תאגידית, ומדברים על זה יותר וכולי, אבל... אספר לך שני דברים. אחד, הייתי יועץ משפטי של ועדת חוקה, חוק ומשפט בכנסת, כשחוקקנו את חוק החברות. לא שאני גאה כל כך בחוק הזה, זה כבר שיחה בפני עצמה, אבל הקפדנו לשים בחוק, בסעיף ראשון לגבי מטרות החברה, גם את הנושא של המטרה החברתית. זאת אומרת, החברה היא לא רק לעשות ערך לבעלי המניות, אלא היא גם, מבחינה חברתית, ליצור ערך נכון לחברה סביבנו. אבל אני הולך לדרגה יותר גבוה. אני אומר, אין הפרדה בכלל. זאת אומרת, הערך לבעלי המניות הוא ערך חברתי גם. הערך לבעלי המניות הוא היכולת לתת להם את האפשרות להשפיע טוב לחברה. ואז כשאני הולך במקום הזה, אני בכלל לא חושב בצורה שאני חושב. למשל, יש אחד הדברים שתמיד יצאתי נגדם, כשהייתי נציב הדורות הבאים, שנקרא externalities. הוראת הכלכלה היא די מצומצמת, ואומרים, יש עלויות חיצוניות. מה זה עלויות חיצוניות? אם אתה פוגע בסביבה או פוגע בזה, אני בודק רווח והפסד. וזה, איך זה עלויות? זה לא עלות חיצונית. זאת העלות הכי פנימית שיש, לראות מה אני יוצר בעולם. ואם אדם פרטי לא היה הולך ויוצר בעולם דברים שהם כאוס או דברים רעים, והיה מבין שהוא גורם רע, אז גם חברה בעם צריכה להסתכל בדרך הזאת. גם צריכה, אבל גם זה אחריות בסיסית. וכשהיא לא רואה את ההפרדה הזאת, אז תודעת השלם הזאת שאני מדבר עליה, נותנת משהו שהוא, זה מאוד קל להחליט מה נכון, מה לא נכון בתוך הסיטואציה הזאת. אברה קדברה, זו בעצם מילה שמקורה בארמית ואחר כך בעברית, זה עברה כדבריי. ובתורת הסוד מדברים על זה שגם העולם נברא במילה. כתוב אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, וההי בהיברעם היא קטנה. אומרים, אלוהים בה ברא את העולם. עשה איזה עוד קטנה אחת וברא את העולם. אנחנו אומרים את זה גם בהקדמות מילין, כן?
את קלה דלת במששותה, ועוד קלה שאין בה ממש, ככה אלוהים ברא את העולם. וככה דיברנו קודם על היצירה, כל יצירה צריכה להיות במקום הזה. והמילה הזאת, כשאני ראיתי אותה, פתאום, כי הרבה זמן לא התעסקתי בה, ופתאום ראיתי אותה, זה היה בזמן שרצתי, וזאת המדיטציה שלי לפעמים, ופתאום הבנתי שחלק גדול מכל העבודה שאני עושה צריך להיות בצורה מסוימת, בדרך מסוימת. והתחייבתי לעצמי, וגם אני רואה שזה הולך לקרות, ליצור מדיטציה של 4 שעות, שבה כל מה שדיברנו עד עכשיו, על הייעוד והמילים, איך הם המילים הגדולות, איך אפשר להתאמן בהם בצורה מאוד מאוד משמעותית ולהגיע לא פעם להישגים בתוך 4 שעות של סדנה. שכמובן זה לא פותר את העניין של לעבוד בזה ולעסוק בזה ולהיות בזה וכו'. המילה לעבוד אמרנו שאנחנו לא משתמשים בה. יש תהליך ארוך. יחד עם זה, בשביל ליצור את הטריגר הראשון בתוך הנשמה שלנו, יש חיבור, אני לא אכנס אליו עכשיו, של 3 שלבים אינטנסיביים, שאפשר בערב אחד לעבור ולקבל תמונת עתיד הרבה הרבה יותר ברורה של העתיד הרצוי לי ולך ולהם. ואחר כך אפשר לשבת בבית, אנחנו גם, שתהיה איזה חוברת כזאת, ולכתוב לעצמנו בדיוק את התמונה, לפרט אותה ולגזור ממנה מה נכון לעשות מחר בבוקר. קודם כל, אתה מוזמן, אני כבר הייתי תלמיד שלך כבר פעמיים, אז עכשיו אפשר להחליף. קודם כל, אני אומר, המורה שלי וירש, הוא אדם מדהים, שהוא יצר את מדיטציית האום, והוא בהחלט השפיע על החיים שלי. מדיטציה זאת לא מילה מפחידה כל כך, צריך לומר. זה מילה, בסך הכל מדיטציה פירושה התבוננות. והדרך שבה אני מאמין, היא המדיטציה הדינמית. זאת אומרת, כשלוקחים היום אנשים פה ושולחים אותם לשבת מול הקיר במדיטציה או באיזה מנזר ליום, יומיים, שנה, שנתיים, כמו שאומר הסיפור. לא פעם, במיוחד אנשים מהמערב, אנחנו קופים עליהם את השקט. המדיטציה הדינמית עושה את זה בדרך הרבה יותר קלה. היא נותנת לה טירוף לצד החוצה, ואז השקט מגיע מאליו. וזה דרך אחת של המדיטציה. דרך אחרת שאני משתמש בה הרבה, זה דמיון מודרך. פשוט דמיון מודרך. אנשים יושבים, אנחנו נרגעים רגע, אנחנו מצליחים לנשום, להתבונן במחשבות, ומתוך המקום הזה של התבוננות במחשבות, אנחנו יכולים לקחת את עצמנו בדמיון למקומות שאנחנו רוצים להיות בהם. יש כמה. קודם כל זה סבא שלי. שהיה ראש התלמוד תורה בחסידות ויז'ניץ. וכשאני עשיתי את מדיטציית ניגון, דרך אגב, אז יש בה חלק של חסידות גם. זה גם מזרח, גם מערב וגם חסידות. אבא שלי, אמא שלי. אמא שלי הייתה ניצולת אושוויץ. והיא לימדה אותי הרבה על החיים. גם על המקומות שבהם כשהייתי מתפנק או משהו כזה, הייתי מסתכל לה בעיניים. או שהייתי אומר לה, קשה לי, קשה, החיים קשים. הייתי מסתכל, לא הייתי אפילו עושה את זה. אני חושב שאולי בגלל זה גם לא הרשיתי לעצמי מספיק להיות חלש, אבל היום אני מרשה לעצמי יותר. אבל אתה מסתכל לבעיה להם, אתה אומר מה? מה אני? זה כל כך ברור. כן, אין קשה. אישה מדהימה שבחרה בחיים בעוצמה מטורפת, פשוט בעוצמה מטורפת. בחיים טובים, בחיים שקטים. כן, אמא ואבא זה דבר הכי בסיסי. ואחר כך בין המורים היה וירש באמת.
נחמן מברסלב. ועוד. מקור ההשראה שלי העוצמתי ביותר היום זה הבן שלי. שקוראים לאורי. למעשה כל ילדיי. כן, הם 5 ילדים. בני הוא הבכור, אורי הוא כמעט הכי קטן. ויש לי את הזכות שבדרך כלל, בוא נגיד, זה לא מדויק מה שאני הולך להגיד. רציתי להגיד שהם בדרך כלל לא נחמדים אליי, אבל הם עדיין נחמדים אליי, אבל גם כשהם נחמדים, הם יודעים לתת לי את המראה הנכונה ברגעים הנכונים. לא תמיד זה קל, אבל הם באמת מקורות השראה. יש שם בהחלט שיעור חשוב שאני מקבל כמעט מדי יום ביומו. כן, נכון. וזה גם המקום שבו כשאני קם בבוקר ואני אומר, מודה אני לפניך, אני אומר, וואלה, תודה אלוהים שנתת לי 5 ילדים. זה לוקח אותי לשני מקומות. מקום אחד הייתה לפני כמה שנים, עשינו סדנה וישבנו ואמרו לנו, אם אתם מתים עכשיו, על מה אתם מתחרטים? על מה אתם מצטערים? והסתכלתי פנים ואמרתי, אני לא מתחרט על כלום. אני שמח בכל מה שעשיתי, ועשיתי הרבה שגיאות, והרבה טעויות, והרבה חטאים, מה שאתה רוצה. עדיין אני שמח על כל רגע ורגע שחייתי בחיים האלה, כי עשיתי כמיטב יכולתי. מצד שני, יש לי אחד מהתלמידים שלי בקורס למנהיגות, שמו דן בלוריאן, הוא היה קצין משטרה בכיר, והיום הוא עוסק, עובד בהוספיס, וכתב ספר שנקרא הוספיסופיה. ושם הוא מתייחס לשאלה ששואלים אנשים לפני מותם, מה הם היו עושים. אז תמיד יש את השאלה הזאת שאומרת, או התשובה שאומרת, הייתי מבלה יותר זמן עם המשפחה, יותר זמן עם חברים. אני לא מרגיש ככה. אני לא מרגיש שאני מתחרט על הדברים. ודאי שזה תמיד יותר טוב לקחת יותר מן הטוב מהעולם, אבל אני חושב ש... יש לי איזו השלמה עם התהליך. אני חושב שהתהליך שלי היה נכון. זכיתי להרבה מאוד מתנות בתוכו, ואני באמת רואה את המתנות. אני רואה את המתנות של ההורים המדהימים שגדלתי להם, לילדים המדהימים שיש לי. מתנות. כמה זמן יש לנו? חשוב לי לומר לך תודה. ולומר לך תודה מכל הלב שאתה איתי פה ושאתה עושה את התהליכים שאתה עושה בעולם. כי ברור לי שהדרך שאתה הולך בה מאפשרת להרבה מאוד אנשים להתקרב לעצמם, וגם מאפשרת לי להתקרב לעצמי. תודה רבה. הטוב ביותר פשוט להיכנס לפייסבוק, לכתוב שלמה שוהם באנגלית, באותיות אנגליות, ואני שם. אני אפשר גם לתת לכם את הטלפון שלי. אז קישור לשם, וגם את הטלפון שלי, ומייל. המייל הוא גם פשוט. המייל הוא שלמה שוהם בג'ימייל. מאוד פשוט, כמו שאתם שומעים. מילה אחת. הטלפון שלי זה 054-5654-789, ואני אשמח לענות לכל אחת ואחד מכם שיפנו אליי. תודה, אירן. תודה, יום טוב. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט שלנו באייטיונס, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, סטיצ'ר, סאונד קלאוד, יוטיוב ובכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט כסף טוב.biz את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר כסף טוב.biz.
אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הרעה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל aran@kesef-tov.biz או בפייסבוק שלי, facebook.com/aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני אירן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא. גם המקום שבו כשאני קם בבוקר ואני אומר מודה אני לפניך, אני אומר וואלה, תודה אלוהים שנתת לי 5 ילדים. זה לוקח אותי לשני מקומות. מקום אחד הייתה לפני כמה שנים, עשינו סדנה וישבנו ואמרו לנו, אם אתם מתים עכשיו, על מה אתם מתחרטים? על מה אתם מצטערים? והסתכלתי פנימה ואמרתי, אני לא מתחרט על כלום. אני שמח בכל מה שעשיתי, ועשיתי הרבה שגיאות, והרבה טעויות, והרבה חטאים, מה שאתה רוצה. עדיין אני שמח על כל רגע ורגע שחייתי בחיים האלה, כי עשיתי כמיטב יכולתי. מצד שני, יש לי אחד מהתלמידים שלי בקורס למנהיגות, שמו דן בלוריאן, הוא היה קצין משטרה בכיר, והיום הוא עוסק, עובד בהוספיס, וכתב ספר שנקרא הוספיסופיה. ושם הוא מתייחס לשאלה ששואלים אנשים לפני מותם, מה הם היו עושים. אז תמיד יש את השאלה הזאת שאומרת, או התשובה שאומרת, הייתי מבלה יותר זמן עם המשפחה, יותר זמן עם חברים. אני לא מרגיש ככה. אני לא מרגיש שאני מתחרט על הדברים. ודאי שזה תמיד יותר טוב לקחת יותר מן הטוב מהעולם, אבל אני חושב שיש לי איזו השלמה עם התהליך. אני חושב שהתהליך שלי היה נכון. זכיתי להרבה מאוד מתנות בתוכו, ואני באמת רואה את המתנות. אני רואה את המתנות של ההורים המדהימים שגדלתי להם, לילדים המדהימים שיש לי. מתנות. כמה זמן יש לנו? חשוב לי לומר לך תודה. ולומר לך תודה מכל הלב שאתה איתי פה ושאתה עושה את התהליכים שאתה עושה בעולם. כי ברור לי שהדרך שאתה הולך בה מאפשרת להרבה מאוד אנשים להתקרב לעצמם וגם מאפשרת לי להתקרב לעצמי. תודה רבה. הטוב ביותר פשוט להיכנס לפייסבוק, לכתוב שלמה שוהם באנגלית, באותיות אנגליות, ואני שם. אני אפשר גם לתת לכם את הטלפון שלי. אז קישור לשם, וגם את הטלפון שלי, ומייל. המייל הוא גם פשוט. המייל הוא שלמה שוהם בג'ימייל. מאוד פשוט, כמו שאתם שומעים. מילה אחת. הטלפון שלי זה 054-5654-789 ואני אשמח לענות לכל אחת ואחד מכם שיפנו אליי. תודה אירן, תודה, יום טוב. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט שלנו באייטיונס, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, סטיצ'ר, סאונד קלאוד, יוטיוב ובכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט kesef-tov.biz את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר kesef-tov.biz. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הרעה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל aran@kesef-tov.biz או בפייסבוק שלי facebook.com/aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני אירן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא. תודה אירן, תודה, יום.
כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט שלנו ב-iTunes, Google Podcast, Spotify, Stitcher, SoundCloud, YouTube ובכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט כסף טוב.biz את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר כסף טוב.biz. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל aran@kesef-tov.biz או בפייסבוק שלי facebook.com/aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני אירן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא. /aranfanpage. וחבר'ה, אל תהיו קמצנים, שתפו עם החברים שלכם. מה, לא מגיע להם גם ליהנות ולהפיק ערך? אני אירן שטרן, שמח שהזנתם לנו ונשתמע בפרק הבא.